מזמור לתודה, ריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. בוודאי שהמזמור הזה נמצא בספר תהילים, הספר הקדוש שחיבר אותו דוד המלך עליו השלום. ספר שכל מי שמעיין בו מקבל ישועות. היום אנחנו נעמוד על מה הכוח של ספר תהילים, וכמה הוא מחובר אלינו, לחיים שלנו, הפרקטיים שלנו בימינו כיום, בעזרת השם. שלום עליך, כבוד הרב. שלום וברכה, דורון היקר, ספר התהילים. איזה יופי, איזה יופי, איזה דבר נפלא, איזה דבר נפלא. יש לעם ישראל דבר יותר נפלא מזה? אין. ספר התהילים. דורון היקר, דיברת על ספר התהילים? כמה תענוג לראות יהודי עושה שמחה. לפני כן, קורא את ספר התהילים. נותן תודה להשם, להבדיל. יהודי שוכב בבית חולים. צריך לעבור איזה ניתוח, שנהיה תמיד בריאות שלמה. אמן. אתה רואה אותו עם ספר התהילים, זה לא נותן רוגע. בטח. אין דבר יותר מקסים, אין דבר יותר מרומם מספר התהילים בעם ישראל. זה המזוזה של כל יהודי לידו. רציתי לשאול את הרב, אני יודע שיש איזה עניין לא לקרוא תהילים בלילה? כן. על פי ההלכה, מקורות ישראל, באמת תהילים לא קוראים בלילה. לילה שעה של דינים, יש בזה עניין לא לקרוא. אבל אם יש חולה, או אם יש איזה צרה, או איזה קושי, ורוצים לקרוא בלילה, אפשר לקרוא בלילה. זה סתם אלה שקוראים כדי לקרוא, יש עדיפות לא בלילה. אבל אם יש חולה, כוח ספר התהילים. אני רוצה לספר לך סיפור. תשמע סיפור יפה? בוודאי. איך קוראים לאשתי? בכבוד זה אני לא זוכר. מה אכפת לך? בדיוק. אשתי קוראים לה תמר. תמר. שם יפה? שם יפה מאוד. שלי יותר, אבל לא משנה, חיים. אמרתי, אעלה בתמר, אוחזה בסנסיניו. כשאני התארסתי, רצו אותי מלא. טוב. מה, כל המדינה דיברה על זה. בדיוק. כשאני התארסתי, לפני שהתארסתי, נפגשתי עם אשתי. ישבנו, פטפטנו, דיברנו, בדקתי איך היא בפגישות. שמתי כוס תה חם, שפכתי עליה בטעות, כל מיני קטעים. זה לא נושא עכשיו, אני אספר לך אחרי זה איך עובדים, איך בודקים. לא קסה, אמרה תשפוך עוד. בודקים. נכון. אחרי מספר פגישות החלטתי, בעזרת השם, סייעתא דשמיא, נראה לי אישה טובה. בסדר? אבל היה לי משהו ככה, לא... לסגור או לא לסגור, זה לא פשוט, תשמע, סוגרים אישה זה לכל החיים, זה לא... שנה, שנתיים. עד 120, אתה... עזרת השם. זה כזה... זה לא חבר, שהיום הוא חבר, היום עלה. הלכתי למורי ורבי. שאלתי אותו, רבי דוד, קודש הקודשים. לא יודע, לסגור או לא לסגור. הוא אומר לי, לך לכותל המערבי, תקרא את ספר התהילים, הקדוש ברוך הוא ייתן לך תשובה. שמעת דבר כזה? כמה זמן לוקח לקרוא ספר תהילים? שעה ומשהו, שעתיים, לפחות. לפחות שעתיים. לפחות. הם קוראים לאט, מהר, באזור שעתיים. לפחות. הלכתי לכותל המערבי, שעתיים אני יושב קורא את ספר התהילים, גומר לקרוא, סחוט מעייפות, עכשיו הרב אמר, ספר תהילים, דוד המלך, נעים זמירות ישראל. תשובה. אני יוצא מהכותל, אני רואה אחד לא הכי שפוי. אתה יודע, בכותל נמצאים כל יצורי העולם. אה? כל הסוגים. כל הסוגים. אחד עושה לי, היי, אני אוהב אותך. אמרתי לו, בואי נה, מאיפה אני מכיר אותך? שתהיה בריא, גם אני אוהב אותך. תן חיבוק. הבאתי לו חיבוק, שאחר אותי. הוא אומר לי, אתה יודע, אתה צדיק. הוא
זה לא נכון, זה ידוע. אומר לי, בגלל שאתה צדיק, אשתך יקראו לה תמר. ל... כי כתוב, צדיק, התמר יפרח. קיבלתי תשובה או לא? מה זה תשובה? זה תשובה של החיים. נבואה ניתנה למי? לשוטים. לשוטים. וואו. ספר התהילים. דורון, מי שקורא את כל ספר התהילים, רואה ישועות. שוב, צריכים לדעת שאנחנו לא עוסקים כאן בכפתור לחץ ו... אבל זה דבר כל כך עצום, ספר התהילים, הכוח הזה, דוד המלך חיבר את זה, זה כוח כזה אדיר, שכדאי להתחבר לדבר הזה. אני לא חייב את כל ספר התהילים, אפשר להתחבר. ספר התהילים מחולק לפי ימים. ימות השבוע. לפי ימים, לפי שבועות, לפי פרקים. הוא מחולק לפי ליום שני, ליום שלישי, לפי פרקים. הוא מחולק ספר התהילים. אז גם אדם יכול לעשות לעצמו, יש לי ספר תהילים, ואני את הספר הזה מחלק לי. יום ראשון, 4 פרקים, יום שני, 4. תוך חודש אני אסיים ספר התהילים. סוף חודש, קלו תפילו דוד בן ישי. יהי רצון לפניך בזכות ספר התהילים. תראה מה שקרינו ולמדנו. הכוח הזה של ספר התהילים. קודש קודשים. אני רציתי לשאול את הרב, הרי רבי נחמן הוא הביא איזושהי קומבינציה של 10 מזמורי תהילים, שהם כביכול מצליחים להוציא את, את התיקון הכללי, שמתוכם זה בעצם כל התיקון הכללי. אז עכשיו בן אדם, יש עניין נגיד, אם הוא ירצה עכשיו, אם אין לו כוח לקרוא את כל ספר התהילים, האם זה טוב לקרוא רק את תיקון הכללי, או שזה מתוך זה? יפה מאוד. תיקון הכללי זה... רבי נחמן נתן סוגי פרקי תהילים שמסוגלים לנושא הזה של התיקון הנפש של הבן אדם, מה שנקרא בקדושה. אבל בעצם כדאי להסתכל בספרי תהילים, לא בכולם יש, אבל יש כאלה. הנה למשל כאן תסתכל, שימוש תהילים. אתה רואה? יש כאן לכל דבר למציאת זיווג. הנה, למציאת זיווג לדורון. פרק בעזרת השם. ו. אתה קורא את פרק ו, בא לך קלה תימניה סוף הדרך. תימניה טוב. לא, מה אמרתי? אתה מבין? יש לכל דבר. להנצל מזה, לעבור בנהר. יש, גם בספרי תהילים, יש ספרי תהילים שיש שם סוגי פרקים שהם מסוגלים לכל מיני דברים. למחלה, לדברים, לעניינים. יש. רבי נחמן לקח על תיקון הכללי, זה היה רעיון של סוגי פרקי תהילים שהם על טהרת הנפש. אבל באמת יש סוגי דברים, למשל, יש בתהילים דבר מאוד מעניין, יש פרק קוף יוטט. הוא בנוי, אתה יודע, הוא בנוי על פי א' ב'. קוף, ריש, שין, תף. כן. סגולה מאוד גדולה. לשבת ליד חולה בבית חולים, שבוע ניתוח, שסתם לא מרגיש טוב. לקרוא את האותיות קרא שטן. עושים את קוף, עושים את ריש, חוזרים לעין, עושים קרא השטן ושם החולה. דוד, בן אבא שלו, בן יוסף, דוגמה. גם כן, באותיות, דוד, בן יוסף, קרא השטן. מאוד מיוחד. זה מאוד מאוד מיוחד. אז זה גם כן דבר שאפשר, אבל בכלל, לעצם העניין, ספר התהילים, זה ספר שעם ישראל בנוי עליו. דוד המלך היה יושב, זמירות היו לי חוקיך, היה קם בלילה עם... הכינור, הרוח הייתה מנשבת בכינור. זה, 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 זה היופי של עם ישראל, זה הכיף של עם ישראל בכל צרה, בכל דאגה, להשתפך על בורא עולם. היום עשו תהילים המחולק, מכיר את זה? כן, אמא שלי עושה את זה כל שבת עם ילדים. אה, כן? כן. איזה זכות שתתפעל עליי. אמן. אני החבר שלך, אני לא רוצה. איזה יופי. אתה כבר, אתה משפחה שלי, אתה לא יכול להיות חבר שלי. איי, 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 איי. מחלקת ספרונים, היום בהרבה הרבה מקומות מתחילים שמחות, מתחילים אירועים, תהילים המחולה קודם כל. קודם כל להגיד תודה לבורא עולם. זה דבר עצום, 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 עצום. כבוד הרב, אני יודע שספר התהילים הוא חובר ממקום של, מצוקה ברוב המקרים. הרי דוד עבר מסלול חיים לא פשוט. מזה שהוא היה רואה והרחיקו אותו מהמשפחה, הוא אומר, זר הייתי ל... לאחי. לאחי, ולאחר מכן גם כשברח מפני שאול, ואחר כך עם הילדים שמרדו בו.
אז הספר הזה הוא בא ממקום של מצוקה, של קושי. אבל הלשון של הספר היא לשון שמחה, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום. אז יכול להיות שיש סגולה בתוך הספר הזה למצוא את השמחה דווקא בתוך הקושי. בתוך הקושי, בתוך החושך. אמת, אמת. זה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שספר התהילים, דוד המלך באמת בנה אותו בהמון המון המון צער ויגון. אבל הכניס המון המון שמחה. למה? זה מה שדיברנו. כי ספר התהילים הוא משרה רוגע. דוד המלך רצה שיהיה לנו רוגע ושמחה גם בהסתרה שבתוך ההסתרה. גם בקשיים, עכשיו יהיה לנו רוגע. איזה מלך. אני רוצה לספר לך משהו קטן. הייתי בכותל המערבי, אישה אחת מהעזרת נשים דופקת לי. הרב, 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 פרח את הבן שלי. יש לו איזה משהו נוירולוגי קשה. אמרתי לה, מה צריכה אותי? אני אברך אותו צדיקה. אבל יש לך את ספר התהילים. דברי עם בורא עולם, דברי עם בורא עולם. הרב, דברו, גם אתם תעשו. כינסתי את כל החבר'ה שלי, שהיינו שם קבוצה, קראנו את כל ספר התהילים, במחולק, כל אחד חלק. השארתי כמה פרקים שהיא תקרא. תדע לך שהיא זכתה, סיימנו את ספר התהילים, עיניי ראו ולא זר, צלצלו אליה מהבית חולים, אחותה שהייתה שמה, ואומרת לה שחל שינוי דרסטי אצל החולה, אצל הבן שלה. כוח של ספר התהילים. מדהים. לאחרונה, הייתי בהרצאה בירושלים, איזו אישה אחת, אמרו לי, הרב זעיד, אתה לא מכיר את הסיפור? אמרתי לה, לא. אמרו לי, הרב זעיד, היא הייתה כל היום קוראת תהילים. שנים על גבי שנים, תהילים, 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 תהילים. נפטרה, קברה בהר המנוחות. אמרו לי, הרב זעיד, לך תראה, היא נקברה שתי הקברים, מימינה ומשמאלה, אין מקרה בעולם, מימינה ומשמאלה, כתוב להם על המצבה, אשר התמידו בקריאת תהילים, שתיהם, שתי אנשים שהיו כל הזמן בתהילים, אחד ארגן חברת תהילים לילדים וכאלה דברים, ועוד אחד ארגן, כמו שפת על אמא, תיבדל לחיים טובים. בדיוק הקבר שלה בין שתיהם. קוראים לזה עכשיו חלקת התהילים. זה גילו לשמוע, לא להאמין, אבל לדעת שזה אמיתי. כן, הרב נוחות, מישהו סיפר לי. זה אמיתי. יש לנו רב בנתניה, השם ישמרו ויחיהו, הוא קוראים לו רבי עמוס גואטה. משהו מיוחד. באים אליו אנשים, אני אומר לך, כבוד הרב, עם בעיות, שלא נדע, בעיות, כאילו, אני לא יודע אם אני הייתי מצליח לחיות עם בעיות כאלה. בעיות של כסף ושל שלום בית ושל עבריינים. הוא בא ואומר לו, שב פה בויה, תקרא תהילים מפה עד לפה, ולא נותן לו ללכת. כאילו, עכשיו זה רבי עמוס, אתה... הוא אומר לך משהו, אתה חייב להישאר שם. גם אני אגיד לך את כל ספר תהילים, אתה חייב לקרוא את זה. וישועות, כבוד הרב, מפה ועד הודעה חדשה. פלא פלא. אין דברים כאלה. הכוח הקדוש ספר התהילים. יהיה רצון ונזכה לשורר שיר בעולם הזה. שיר בעולם הזה זה ספר התהילים, ולזכות לישועות, לישועות, לישועות גדולות. כוח התהילים. איי, איי, איי. יהי רצון, בעזרת השם, שנתחזק בקריאת תהילים. וכמו שהרב אמר, זה יכול להיות מאוד מאוד פשוט, אפשר לחלק את זה. שכל אחד יקרא כמה פרקים, וככה לסיים ספר תהילים, והזכות תעמוד לכולם. בעזרת השם, שנזכה לראות ישועות ונפלאות, ולזכור שדוד המלך הוא היה המלך שלנו. ולכן, ניקח מכוחו של דוד המלך בעזרת השם, ומהחיבור שלו לקדוש ברוך הוא, ונתחבר גם אנחנו. נחזק את עצמנו במקומות הפחות מהירים בחיים, ולצאת לאור גדול, לאורה ולשמחה בעזרת השם. אמן, כן יהי רצון.